אוקיי, ברשותכם אנחנו מתחילים בהכנות לתפילה. הנביא עמוס בפרק ד' אומר לנו על הפסוק, היכון לקראת אלוהיך ישראל, מן הפסוק, מ-264, מחילה, 264. אז אומר לנו הנביא עמוס, בעצם מהפסוק הזה לומדים חכמים את ההכנות לתפילה. אנחנו נלמד שיש בעצם, אפשר לומר, אולי 3 סוגי הכנות מרכזיים, אוקיי, לנושא של תפילה, תפילת העמידה. המקור הראשון מופיע בגמרא במסכת ברכות, בדף כ"ג עמוד א', בסימן 1, אומרת הגמרא תנו רבנן, הנצרך לנקביו אל יתפלל, ואם יתפלל תפילתו תועבה. אדם שהוא מרגיש שהוא צריך ללכת לנקביו, גם הקטנים או הגדולים, והוא בכל זאת מתאפק, הולך ומתפלל, לא די שלא יצא ידי חובת התפילה, תפילתו תועבה, והוא יצטרך לחזור ולהתפלל. למה? כי התפילה שלו כאילו לא יתפלל. ממש, תפילתו תפילה תועבה. למה? כי חז"ל כבר אמרו לנו, כל עצמותיי תאמרנה השם, מי כמוך. מה זה כל עצמותיי? כל הגוף כולו בשלימות. הוא צריך לזעוק ולומר, הקדוש ברוך הוא, כן, כולי, 100%, כן, עומד לפני מלך מלכי המלכים, לכן הגוף עצמו צריך להיות מה שנקרא בשיא הנקיות והטהרה. אמר רב זביד ואיתם הרב יהודה, לא שענו אלא שאינו יכול לשהות בעצמו, כל מה שאמרנו שתפילתו תפילה תועבה ולא יצא ידי חובה, זה דווקא שאינו יכול לשהות, כן, בעצמו, אבל אם יכול לשהות בעצמו, אז תפילתו תפילה. שלום עליכם, וואו, ברוכים הבאים. רבי שלמה, ברוך הבא. אז הנה, אנחנו נמצאים בעמוד 264. אוקיי, אז אומר לנו בעצם רב זביד, כל מה שאמרתי שאם אדם ניגש לתפילה כשהוא לא נקי מנקביו, אז דווקא אם הוא לא יכול לשהות, אבל אם יכול לשהות, כן, אז בסדר, תפילתו בדיעבד, תפילתו תפילה, הוא יוצא ידי חובה. אבל אדם חייב לכתחילה תמיד לבדוק את עצמו ואת נקביו. עוד מעט אנחנו נראה בדיוק כמה זמן זה. אמר רב ששת, כן, שואלת הגמרא ועד כמה? אמר רב ששת עד פרסה. כמה זה פרסה? זה בערך 72 דקות. כלומר, אם אתה יודע שאתה יכול להחזיק מעמד 72 דקות, ברוך הבא רבי דוד. אם אתה יכול להחזיק מעמד 72 דקות בלי שאתה צריך לנקבים, זה סימן שאתה יכול בהחלט, מוריי ורבותיי, להתפלל ולצאת ידי חובה. אבל אם אתה יודע שבתוך ה-72 דקות האלה אתה תצטרך ללכת לשירותים, אסור להתפלל, כי אז באותו רגע תפילתו תועבה. ברוך הבא רבי חיים, חבוד. אוקיי, בכל אופן, אומרת לנו הגמרא, איכא דמתנא לה מתניתא. כלומר, יש כאלה שאומרים את ההלכה הזאת לא בשמו של רב זביד, אלא כתובה ממש בברייתא. כתוב במה דברים אמורים שאין יכול לעמוד על עצמו, אבל אם יכול לעמוד על עצמו תפילתו תפילה. ועד כמה? אמר רב זביד עד פרסה. אמר רבי שמעון בר נחמני, אמר רבי יונתן, הנצרך לנקביו הרי זה לא יתפלל. למה? מאיזה פסוק לומדים זאת? משום שנאמר היכון לקראת אלוקיך ישראל. מי שהגיע כעת, אנחנו בעמוד 264, אני קראתי את המקור הראשון בהלכה, אוקיי, 264, מקום הראשון בהלכה במסכת ברכות, אשר בעצם אומרת לנו, אנחנו לומדים מהנביא עמוס, על הפסוק היכון לקראת אלוהיך ישראל, אנחנו לומדים מהפסוק הזה מוריי ורבותיי, שאסור לאדם להתפלל אם הוא צריך לנקביו, ולא רק שהוא לא יוצא ידי חובה, והוא צריך לחזור אל תפילתו, תפילה תועבה. זה לכתחילה. מתי? שהוא יודע שהוא יכול, אוקיי, להחזיק מעמד 72 דקות לפחות. עדיף לכתחילה תמיד אדם לנקות את עצמו, אפילו אם יכול 72 דקות להחזיק את עצמו. אבל אם הוא לא יכול להחזיק את עצמו, ודאי לא יצא ידי חובה. אם הוא יכול להחזיק את עצמו 72 דקות, אז בדיעבד יצא ידי חובה. אוקיי, וכן אומר השולחן ערוך בסימן 2, היה צריך לנקביו אל יתפלל, ואם יתפלל תפילתו תועבה, אם הוא צריך לנקביו. וצריך לחזור ולהתפלל, רבותיי, הוא לא יצא ידי חובה, הוא צריך לחזור על תפילת העמידה פעם שנייה.
ואני מילה שאינו יכול לעמוד, כן, לעמוד עצמו שיעור הילוך פרסה. אבל אם יכול לעמוד עצמו שיעור פרסה, יצא בדיעבד. שימו לב מה אומר השולחן ערוך, רק בדיעבד הוא יוצא ידי חובה. אם הוא יכול אפילו להחזיק מעמד 72 דקות, רק בדיעבד. אבל לכתחילה לא יתפלל עד שיבדוק עצמו יפה. תפילת העמידה, כן. נכון. לא, כל התפילות ודאי. נסתכל בהערה עכשיו מה שאתה אומר, שים לב מה אומר הרמ"א. וכל הנצרך לנקבה ואסור אפילו בדברי תורה, לא רק תפילה, אפילו בדברי תורה, כל זמן שגופו משוקץ מן הנקבים. אלא מה ההבדל? וזו שאלתך מצוינת, לתפילה הוא חייב לחזור, אבל קריאת שמע הוא לא צריך לחזור, אוקיי? כלומר, כל השאר, אם הוא אמר אותם אפילו כשגופו לא היה נקי, הוא יכול להחזיק מעמד 72 דקות, אז אנחנו אומרים הוא לא צריך לחזור, אבל תפילה הוא חייב לחזור. ולכן שימו לב, זה מה שכאן הוסיף לנו כאן הרמ"א בעניין. אוקיי, אנחנו נמצאים בסעיף הבא, בסעיף ה'. רחץ ידיו שחרית והסיח דעתו, צריך נטילה לתפילה. רבותיי, זה עוד נקודה נוספת. אם אנחנו מדברים על נקיות הגוף והכנת הגוף, מדברים עכשיו על כמה הכנות. הכנה אחת שאני מדבר עליה נקראת הכנת הגוף. הכנת הגוף, כמו שאמרנו, שגופו צריך להיות נקי, שהוא צריך ללכת לנוחיות, לשירותים. דבר שני, אפילו אם אתם נטלתם ידיים של בוקר ונעלתם נעליים והתלבשתם ובאתם לבית הכנסת, לפני שאתם נכנסים, או שאתה עושה את זה ביציאה מהבית שלך, או אתה נכנס לבית הכנסת, מה תעשה? תטול ידיים. תעשו את זה גם במנחה וגם בערבית, כל תפילה. למה? כי אתה לא יכול לדעת איפה לפעמים גירדת במקום המטונף, במקום של זה, במקום של שיער, או נגעת בנעליים וכדומה. לכן אומר לנו כאן מרן שולחן ערוך, רחץ ידיו שחרית והסיח דעתו, צריך נטילה לתפילה, אם יש לו מים, אף על פי שאינו יודע עליהם שום לכלוך, הידיים נראות נקיות, ולא יברך. זה נטילה כזאת, רק הכנה לתפילה. זה לא נטילה כזאת שצריך לברך עליה. ואם אין לו מים מזומנים, אז לא נורא, אין צריך לחזור ולחפש איפה למצוא מים וליטול. אוקיי? והוא מוסיף עלינו הרמ"א, ואפילו היה ידיו מלוכלכים, והוא נוטל אותם, אפילו להניח הידיים שלו באמת מלוכלכים, הוא נוטל אותם לפני התפילה, לא צריך לברך עליהם, כי זה רק הכנה לקראת התפילה. והעומד בתפילה, ונזכר שנגע במקום מטונף, קורה לפעמים שהאדם באמצע התפילה, כן? או ככה נוגע בגרביים שלו, כן? או נוגע במקום ככה שמגרד לו, בתוך תחת לחולצה שלו. אז במקרה כזה הוא לא חייב להפסיק וללכת ליטול ידיו. אלא מאחר וזה רק עניין של נגיעה כזאת במקום המטונף, במקרה כזה די בניקיון עפר ובצרורות, או שמחכך ידיו בכותל. ככה עושים ככה בקיר, או על ידי אפילו ברצפה, זה גם בסדר גמור, זה יכול בזה לצאת ידי חובה, ולא חייב דווקא עניין של נטילת ידיים. בפעם הראשונה אנחנו נתקלים בספר הזה שנקרא, כן, אישי ישראל, שכתב רבי אברהם ישעיהו פפיובר, שהוא אחד מתלמידיו של המחבר של שמירת שבת כהלכתה, והוא בעצם מביא גם כן סיכום של הדברים פחות או יותר מה שאנחנו כאן עכשיו עמדנו עליהם. עד עכשיו דיברנו על ההכנה של הגוף לתפילה. באיזה תחום? בתחום הפיזי. כלומר, תחום פיזי, אדם צריך לנקות את גופו. לכן הוא כותב בסעיף י', צריך להכין את גופו לתפילה, שיבדוק את עצמו אם צריך ולנקביו. ואם צריך, אפילו שיודע שיוכל לעמוד עצמו למעלה משיעור זמן של הליכת פרסה, אפילו יודע, אני אחזיק מעמד, 72 דקות אני לא אצטרך ללכת לשירותים. לכתחילה, טוב שתבדוק את עצמך, ולא יתפלל תפילת 18. אבל, שימו לב, אך מותר לו לקרוא קריאת שמע ולברך את כל הברכות כולה, וכולל גם אפילו ללמוד תורה. ובדיעבד, אם אחד כזה יתפלל, תפילתו תפילה, יצא ידי חובה. אם הוא יודע שהוא מחזיק מעמד 72 דקות, תפילתו תפילה, ואינו חוזר ומתפלל. ואומנם, אם רואה שעד שיפנה עצמו יעבור זמן תפילה, אז בוודאי יעמוד ויתפלל. כלומר, אם אדם אומר, אני יודע שאני אחזיק מעמד 72 דקות. אם עכשיו אני אלך להתפלל, יכול להיות שאני אתפנה, יכול להיות שאני אצטרך, אבל אני באמת לא צריך עכשיו. יכול לעמוד, אבל אם אני אלך, אני אפסיד תפילה בציבור, אומרים, תתפלל בציבור. כי אתה יכול להחזיק מעמד 72 דקות, אתה יכול לצאת ידי חובה בוודאי, ואתה לא צריך לחזור על התפילה. כן. אבל אנחנו מדברים על הסטנדרט הרגיל. מה הוא? יש בן אדם
בשעתו כל מיני מעיים שהיו, נגיד, היום הזה כולו נגיד שלשולים וכאלה. אז קודם כל מי שיש לו משהו למשל כמו הסטומה, שזה ממש כל קבוע, אז היום יש כבר סטומות שכבר התירו להתפלל איתם. זה לא מה שהיה פעם. פעם האנשים הולכים עם כזה צרור כזה מטונף, אתה לא יכול לעמוד לידם. אחד כזה באמת לא יכול להניח תפילין. אדם שנמצא עם בעיה של שלשול גדול מאוד, באותו זמן הוא לא מניח תפילין. אם הוא יודע שהוא לא יכול להחזיק מעמד, כן? אז הוא לא יניח תפילין. יחכה עד אשר יתנקה גופו לגמרי. אוקיי? ואז במקרה כזה יכול להניח תפילין. למה? כי אסור, הנחת תפילין בזמן חס וחלילה. למה בכלל עושים שאדם רק מגיל 13 מניח תפילין? כי חס וחלילה ילד פחות מגיל 13 אולי לא ידע מה קדושת התפילין וחלילה יפיח בתפילין. רק הפחה. קל וחומר דברים יותר גרועים. אז לכן באמת במצבים כאלה זה נקראים מצבים חריגים מאוד. כל דבר כזה צריך לעשות שאלת רב. מה המצב בדיוק, לכמה וכו', צריך לעשות שאלת רב. אוקיי, אבל אנחנו מדברים פה על אדם רגיל, אדם רגיל, פה דווקא ממש על אדם רגיל, רק לפעמים שהוא צריך לזה. שלום עליכם רבנו. בסעיף י"א, אנחנו בעמוד 265, יש לך ספר כבודו? יש, מצוין. 265, אנחנו בסעיף י"א בהמשך דבריו של אישי ישראל. אבל אומר, אם אינו יכול להעמיד עצמו שיעור זמן של הליכת פרסה, האדם יודע שהוא לא יחזיק מעמד בלי להיות בשירותים 72 דקות. אסור לו אפילו לקרוא קריאת שמע. ובוודאי לברך ברכה כזאת או ללמוד תורה, הוא חייב ללכת להתנקות. ואפילו אם יעבור זמן קריאת שמע, אנחנו אומרים לו בתפילה, אם אתה יודע שאתה לא יכול להחזיק מעמד 72 דקות, אל תתפלל. תפסיד תפילה בציבור. עדיף שתתפלל רק מתוך נקיות, כי אם חלילה תתפלל במצב הזה, קודם כל תפילתך היא תפילה תועבה, לא יצאת ידי חובה, ואתה חייב לחזור ולהתפלל. לכן אם התחיל באיסור, חייב להפסיק אפילו באמצע התפילה. ובדיעבד אם המשיך בתפילת 18, חייב לחזור ולהתפלל. ובקריאת שמע ושאר ברכות אינו חוזר. מה ששאלת לפני כן, יצחק, אתה רואה? אז הוא אומר בקריאת שמע וברכות הזון אינו חוזר, אבל על תפילה, תפילת עמידה צריך. למה? בגלל הפסוק היכון לקראת, כן, כמו שראינו, לקראת אלוקיך ישראל, כמו שראינו בפסוק בעמוס. בסעיף י"ב אומר, אם קודם שהתחיל תפילת 18 לא היה צריך לנקביו, קורה שאדם באמת לא מרגיש כלום, אני בסדר, לא מרגיש כלום, אני לא צריך. והתחיל את התפילה, ופתאום קורה שבאמצע התפילה פתאום יש לו את הכאב. זה לא אחד שבכוונה הוא הלך והחזיק, הוא ידע, אני כנקי, ופתאום אבל קורה. בכל אופן הוא לא מפסיק את התפילה שלו, הוא ממשיך לסיים את התפילה כולה, אוקיי? לא יפסיק תפילת 18 באמצע, אלא יסיים את כל תפילת 18 בלחש, ואחרי זה ילך ויתפנה, והוא לא יצטרך לחזור אפילו על תפילת העמידה. למה? כי מלכתחילה כשהוא התחיל, הוא התחיל במה שהוא מרגיש שהוא נקי, התחיל ביתר, בדיוק. עד לפה מוריי ורבותיי. אין ברירה, תמשיך מאיפה שעצר. שמה? אין ברירה. לא, אם הוא לא, ממש לא מחזיק מעמד, צריך להפסיק באמצע. אם חס וחלילה למשל, הוא מרגיש שהוא עוד מעט הולך... בוודאי, למה בוודאי, במצב כזה... הוא ממשיך מאותו מקום? בוודאי, כי הוא עם תפילין, הוא לא יכול להמשיך דקה אחת, הוא חייב להפסיק. שלום עליכם, בוא צדיק, תביא כיסא לך, בוא. רגע, אמרתי עמידה. כן. אז אתה הולך לשירותים? כן. אתה הולך לשירותים, אין בעיה. ואחרי עמידה? אם אתה ידעת מלך התחילה. לא, מצוין, אתה לא חוזר. אתה לא חוזר, לא. אם ידעת מההתחלה שאתה בסדר והכל, וקרה לך פתאום, אתה מסיים. אז אמרתי, אם זה אפשרי שאתה מחזיק מעמד, חלילה לא להפיח אפילו בתפילה, אפילו לא להפיח. אז במקרה כזה אתה יכול באמת לסיים את כל התפילה שלך, אוקיי? 18 אני מדבר. כל 8, תמיד תפילה זה תפילת עמידה. כל פעם שאני אומר תפילה. אז הוא שאל אותי בדיוק את השאלה הזאת לפני כן. אמרתי, זה מקרה חריגים שכל דבר כזה צריך שאלת רב. למה? כי אם באמת אדם, הוא מרגיש שהוא במצב, למשל, אדם חוטף שלשול. אני יכול לומר לכם דוגמה. אני הייתי צריך לעשות בדיקה שאני בטוח שחלק מאיתנו עשו. קולונוסקופיה, נכון. נותנים לך לשתות את הדבר הזה, נכון?
אז אני בכוונה, מלכתחילה, אני קובע מההתחלה, אני יודע שלא יהיה לי את הזמן הזה, שאותו זמן שאני צריך לקחת את התרופה ולששב ולהגיע, שזה לא יהיה על חשבון תפילה, על חשבון התפילה. לקחת את זה באופן כזה שלא יפגע. אין דבר כזה. יש. אתה לוקח את זה... אתה לוקח. כי 12 שעות נותנים לך. אז אני אקח אותם ב-12 שעות שאחרי, אתה מבין? איך אפשר? אז שוב פעם, אם אני לוקח 12 שעות לפני כן, אתה נגמר. אי אפשר, אני אומר. לא, אם אתה לוקח את זה... סופיה זה עד שעה 1-2 בצהריים. אז לא, אם אתה לוקח את זה 12 שעות לפני כן, נכון. אתה מתנקה. זהו. אתה מתנקה. לא, אתה מתנקה, אתה כבר לא צריך יותר. ומניסיון אני אומר לך את זה, כי עשיתי את זה כבר 3 פעמים. אוקיי? זה אתה כבר מתנקה. אבל אם אתה לא מתנקה באמת, תהיה בעיה ותתפלל מתי? אחרי שתגמור את הבדיקה. בסדר? בואו נמשיך רבותיי. אם דיברנו עכשיו, שלום רבנו, אנחנו נמצאים ב-265, בסעיף 4, אוקיי? בסעיף 4, אם עכשיו דיברנו עד עכשיו ההכנה הפיזית של הגוף, שאדם צריך להיות נקי, עכשיו מדברים על הכנה לפני תפילה, הכנה נפשית. מה זאת אומרת? הגמרא גם כן פה, במסכת ברכות, בדף למד עמוד ב'. אומרת הגמרא מתניתין, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. אני מתאר לעצמי שכולכם מכירים את המשנה הזאת. חסידים ראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים. היו באים, יושבים שעה, מתמקדים להסיר את כל המחשבות הזרות, כל ההטרדות, שעכשיו אני מתכוון לעמוד לפני התפילה. היה להם, חסידים ראשונים היו, תשימו לב, תפילת שחרית שלהם 3 שעות. שעה לפני, שעת התפילה ושעה אחרי. זה ביום חול כמובן. אם זה בשבת מרוקאים, הם גומרים מוצאי שבת. אוקיי, לכן אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. חסידים ראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים כדי שיכוונו ליבם לאביהם שבשמיים. השעה הראשונה שיכוונו ליבם. אפילו המלך שואל בשלמה לא ישיבנו, ואפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. מי שהיה בשיעור הקודם, אנחנו מדברים פה שאין פה סכנה. אתה מדבר על עמידה רק. עמידה, תפילה. כל השיעור שלנו עכשיו, 8 שיעורים סביב נושא אחד, תפילת 18. הוא שואל אותך רק תפילת תפילה, אתה תשיב לו. לא, בוודאי, לא, תקשיב טוב. לכן אני אומר, וגם פה מה שכתוב, מלך שואל, זה מלך גוי. בוודאי מלך ישראל לא עונה לו, אבל מלך גוי, שאם חלילה אתה לא תענה, אתה יכול להסכן את חייך, או נחש שהוא ארסי, שאתה יודע שיכול להקיש אותך, כן בוודאי, אתה יכול לברוח ממנו, גם באמצע תפילה. לא מדברים פה דברים שבסכנת חיים, אוקיי? כן. אומרים שבן אדם באמצע התפילה, שאם הוא לא מרוכז, הוא יכול להפסיק, עד שהוא יחזור לריכוז שלו, ואז הוא יכול להמשיך. יפה. הוא יכול לעשות את זה. יפה שלומי, אנחנו בדיוק עכשיו מדברים על כך, מה יעשה האדם שפתאום יש לו הטרדות. ולפעמים קורה, כל אדם נורמלי, יש לך כמה שקים על הגב שלך, אתה בא לתפילה, ופתאום אתה נטרד, מה אתה עושה במצבים כאלה? עכשיו בדיוק אנחנו נעסוק בזה, מה שאתה אמרת זה מצוין. אוקיי, נראה שיש אפילו סגולה מה לעשות כשאדם טרוד באמצע התפילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אוקיי, ברשותכם, אנחנו ממשיכים במה שהגמרא אומרת. אומרת הגמרא מנה אני מילי, מאיפה לומדים את ההלכה הזאת שאדם צריך להתפלל רק מתוך כובד ראש? מתרץ לגמרא אמר רב נחמן בר יצחק מהכה, לומדים את זה מפסוק אחר. עבדו את השם ביראה וגילו בירעדה. אז ראינו, בהכנת הגוף, למדנו את זה מפסוק מעמוס. ייכון לקראת אלוקיך ישראל. כאן אומר לך, עבדו את השם ביראה וגילו בירעדה. שמה, אתה לא יכול לעמוד לפני המלך שהמחשבות שלך מדברות על משהו אחר. שאתה מדבר משהו למלך ובכלל אין לך ראש להסתכל שאתה עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לכן צריך בעניין הזה איך אדם מתכונן נפשית. וכן אותו דבר פסק מרן השולחן ערוך בסימן 5 באורח חיים סימן צדיק ג'. אומר לנו כאן, ישהה שעה אחת קודם שיקום להתפלל כדי שיכוון ליבו למקום. ושעה אחת אחר התפילה שלא תהיה נראית עליו כמסוי, שלא יראה כאילו הוא רוצה רק לברוח, שממהר לצאת ממנה.
לא יעמוד להתפלל אלא באימה והכנעה, לא מתוך שחוק וקלות ראש ודברים בטלים, ובוודאי לא מתוך כעס אלא מתוך שמחה, כגון דברי תנחומים של תורה, אם הוא לומד תורה לפני כן, זה דברים שמשמחים את הלב, ואז כדי לסמוך גאולת מצרים או לסמוך לתהילה לדוד, לכן אנחנו אומרים את כל המזמורים האלה להכין את האדם שיבוא מתוך שמחה לעמוד בתפילת העמידה. שכתוב רצון יראה ויעשה, שומר השם את כל אהבה וכו'. דבר נוסף בהלכה, אין עומדים להתפלל מתוך דין. כלומר, לא אדם ילמד מתוך איזה פסק הלכה שמתווכח עם חברו בנושא ההלכה, כי אז אם הוא יעמוד להתפלל מה יקרה? הוא ימשיך לחשוב על מה? על הזה. בכל אופן, יש הערה בעניין הזה. כתוב, ולא מתוך ההלכה שלא יהיה ליבו טרוד בה, אלא מתוך ההלכה פסוקה. כלומר, אם אתה לומד הלכה, תקרא הלכה שהיא כבר מוחלטת, ברורה לך. אז בכל אופן, למה אומר לנו הרמ"א? היינו נמי מתוך שמחה, כשאתה קורא הלכה ברורה, פסוקה, אז אתה שמח, אתה יודע, בדיוק את ההלכה. למה? כי פיקודי השם ישרים, משמחי לב, לכן אתה ניגש מתוך שמחה. והעוסק בצרכי ציבור, כעוסק בתורה דמי, מי שעוסק בצרכי ציבור, הוא לא צריך אפילו להמתין, יכול מצרכי ציבור מיד להתפלל. פירוש לעניין לעמוד מתוכו להתפלל, שגם זו שמחה, שהרי עוסק בצרכי ציבור. ויש מפרשים, דהיינו לעניין שאינו צריך אפילו לפסוק, לא צריך לחכות ולהתפלל, אלא מיד, איך שהוא גומר את בענייני ציבור, יכול מיד להתפלל. אבל שימו לב, מה אומר המשנה ברורה? אנחנו מחזק את הדברים, אומר לנו מה זה הלכה פסוקה, שאין בה עיון ולא מחלוקת, כדי שלא יתרד על ידי זה בתפילה, או מכל מקום. אז אתם אומרים, רבותיי, אני נמצא בכולל, אוקיי? ואני אומר לכם, אנחנו באמצע הסוגיה, בליבוי של הראשונים והאחרונים. אז מה, ובדיוק מגיעה תפילת מנחה. אז מה אני אעשה עכשיו? אני אחכה שעה, שאדון, לא מתוך ההלכה, על זה אומר המשנה ברורה, ומכל מקום אם עסק בפלפול הלכה, והתחילו הציבור להתפלל, התפלל עמהם, ובפרט עכשיו, שאין מכוונים כל כך בתפילה. לצערנו הרב, לא תמיד אנחנו יודעים את הכוונות האמיתיות, שבכל תפילה ותפילה, ולא הזהירו אלא לכתחילה, שלא יעסוק בפלפול קודם התפילה, לא אומר תתחיל, אבל אם אתה כבר לומד, ולומד איזה שעה או שעתיים לפני התפילה, ואתה עוסק אפילו בפלפול של ההלכות, אתה בוודאי יכול לקום ולהתפלל תפילת עמידה. אוקיי, תפחו לכם דף, ב-266, אומר השולחן ערוך באורח חיים בסימן צדיק ב' סעיף י'. דבר נוסף, אם אנחנו מדברים על הכנה הנפשית, לפני כן דיברנו על הכנה גופנית, הכנה נפשית, יש עוד דבר נוסף. טוב ליתן צדקה קודם התפילה. זה ששמים כמה מטבעות ב"ויברך דוד", זה לא רק שנהיה עשירים. למה? כי זה עניין של רחמי שמיים. כשאדם נותן צדקה, כן, לתת צדקה, לתת מעצמך, אז הקדוש ברוך הוא מחזיר לך, כן, תינה, זה כדי לקבל. ואז, לכן הוא אומר לך, טוב ליתן צדקה קודם. למה? כי הצדקה היא מחפרת על הרבה מאוד דברים, היא מסייעת מחפרה על כמה דברים, לכן טוב, זה סגולה טובה. מה זה? שוב פעם, זה תלוי בך. אנחנו רגילים בדרך כלל, או באשרי, או בזה. אז יש כאלה נותנים באשרי ויברך דוד, יש כאלה נותנים אפילו באשרי שלפני ובא לציון, יש כאלה נותנים באשרי של זה. שוב פעם, גם במתנה, כן, גם במנחה. הכוונה בתפילה. אז מה ששאלת שלומי, זה בדיוק הסעיף הזה. שים לב מה כתוב לנו בסעיף 8, אישי ישראל, אותו אחד שדיברנו עליו לפני כן. יש מי שכתב סגולה, להעביר מחשבות זרות בתפילה, שקודם התפילה, יעביר ג' פעמים מיד ימינו על מצחו, אוקיי? 3 פעמים, ויאמר כל פעם, לב טהור ברא לי אלוהים, ברוח נכון חדש בקרבי. תביא לי לב טהור, אני רוצה לעמוד מולך בטהרה, בקדושה, כן? ולכן יש סגולה כזאת, הוא כותב, ואף אומר, ואם זה באמצע התפילה, אם זה בהתחלה, כי באמצע התפילה אתה לא יכול לומר, אסור לך לדבר ולהוסיף דברים שהם לא קשורים לתפילה. אבל אם זה באמצע התפילה, אתה יכול לעשות את הדבר הזה, אם יש לך מחשבות זרות, תעשה את זה בהרהור של הפסוק. אל תאמר את הפסוק, אלא תהרהר ותחשוב עליו ותאמר, לב טהור ברא לי אלוהים, כן? ורוח נכון חדש בקרבי. אז עד לפה דיברנו בעצם על 2 דברים מרכזיים. הכנת הגוף לתפילה, הכנת הנפש לתפילה, הכנת הגוף בניקיון של הגוף,
הכנת הנפש מבחינה זאת שהאדם מתכונן, מכין את עצמו עם מחשבות זרות, וככה מתעסק כדי לבוא, לעמוד לפני מלך מלכי המלכים, ולהתפלל. דבר שלישי, על המלבוש של האדם, איך אני עומד לפני הקדוש ברוך הוא. אבל ברשותכם, מה? זה מה שדיברנו לפני כן. קודם כל אתה מדבר על כוונות. אתה מדבר על הכוונות. על הכוונות אנחנו דיברנו על זה באריכות, שיש שני סוגים של כוונות. ככה אומר החיי האדם במשנה ברורה. יש את הכוונה שאני עכשיו הולך לקיים מצווה, אוקיי? זאת אומרת, אני הולך עכשיו לקיים מצווה. אז בזה דווקא כולי עלמא לא פליגי להלכה, אפילו אם לא כיוון, יצא ידי חובה. למה? כי כאשר אתה בא לבית הכנסת כבר אתה מיד חושב שמה? שאני בוודאי הולך לקיים מצווה. לכן אני באותו רגע לא חשבתי, אני הולך לקיים מצוות קריאת שמע. שזה דאורייתא, יצאת ידי חובה. אתה לא צריך לחזור. זה מטרה של שם ייחוד. לכן יש כאלה אומרים לשם ייחוד. למה שם ייחוד הזה? זה בא לעורר את האדם שאני הולך לקיים מצווה. אוקיי? אבל אם אדם לא עשה את זה, יצא ידי חובה. אפילו אם לא חשב על זה. אבל יש כוונה אחרת, נקראת כוונת הלב. מה זה כוונת הלב? שאני צריך להבין את מה שאני אומר, להבין את ביאורי המילים. אז למשל בקריאת שמע, למדנו שהפסוק הראשון הוא כל כך חשוב, שאם אדם לא כיוון והבין את המילים של השם אלוקינו השם אחד, אוקיי? וכיוון במילים של מה? של אחד, במשמעות מה זה אחד, לא יצא ידי חובה. אני דרך אגב ככה במשמעות של הדבר, ראיתי שאנחנו יודעים שלמשל בתפילת ראש השנה, מחר ושאלת, אז בתפילת ראש השנה אנחנו יודעים שכל התפילות האלה שלנו בנויות 3 תפילות ראשונות, נכון? ו3 תפילות מה? ברכות אחרונות, נכון? 3 ברכות ראשונות, 3 ברכות אחרונות. כן? יש מה שנקרא ברכת האבות, ברכת הגבורות, ברכת קדושה, ובסוף גם כן 3 הברכות האחרונות. באמצע, שימו לב, אם זה בשבת יש ברכה אחת. אם זה במועדים אותו דבר יש ברכה אחת. נכון? מקדש השבת, מקדש ישראל והזמנים, מקדש ישראל וראשי חודשים. זה מברכה. בראש השנה יש 9 ברכות באמצע. 9. 3 כנגד מה? זיכרונות, מלכויות, זיכרונות ושופרות. עכשיו הגמרא במסכת ראש השנה אומרת שכל אחד מהם, שימו לב, כל אחד מהם צריך 10 פסוקים. 10 פסוקים. למשל מלכויות, צריכים למצוא 10 מלכויות, כן, זה תראו, 10 מלכויות, צריך למצוא, כן, 10 פסוקים שכתוב בהם מלך, שמלך השם ימלוך לעולם ועד, והיה השם למלך על כל הארץ, 10 פסוקים. והגמרא במסכת ראש השנה מחפשת 10 פסוקים, 3 צריכים להיות מן התורה, 3 מן הכתובים, 3 מן הנביאים, לפי הסדר הזה, ופסוק האחרון העשירי מן התורה. והגמרא מחפשת ולא מוצאת. מה הפסוק העשירי? מוצאים מכל התנ"ך. 9 פסוקים שכתוב בהם מלכות השם. 9 בלבד. והגמרא מה אומרת? הפסוק האחרון החל מן התורה, מהו? שמע ישראל השם אלוקינו שם אחד. אז כולם שואלים, מה זאת אומרת? הרי אין שם מלכות. אין מלכות, נכון? אז איך אני קורא לזה כאן, שזה אחד מה10 פסוקים של מלכויות? כי המשמעות של המילה שמע, מה זה שמע? זה קבלת עול מלכות שמיים. שומע, איפה שלומי? שלומי צדיק. איך אנחנו אומרים שמע? אם אני הופך את האותיות, זה עין, מהם זה עול מלכות שמיים. תבין, בשמע אני מכוון שאני מקבל עליי עול מלכות שמיים. עכשיו, עול מלכות שמיים זה לא רק בקריאת שמע. למה? לכן זה נמצא במלכות השם לכל היום כולו. ולכן שמע זה גם ראשי תיבות של שחרית, מנחה וערבית. זאת אומרת שכל היום כולו אני צריך לכוון, כן, בעניין הזה של מה? של אותה קריאת שמע. כן. שני דברים יפים. לא, אבל אנחנו כבר למדנו לפני כן מה זה אחד, מה זה המשמעות של אחד. בגמרא, אז היום אני... יפה, נכון? אז אני אומר לך, זה המשמעות של שמע.
לקבלת עול מלכות שמיים. זה שאני עכשיו בא, ריבונו של עולם, לפני שאני מתחיל, אני רוצה לקבל עליי עול מלכות שמיים. זה המשמעות, שהיא לכל היום כולו, כן. זה רק דרך אגב, במקרה שככה אני עיינתי במסכת ראש השנה בעניין, אז ראיתי את זה, כן. אני רואה בהתחלה של הספר, כתוב שמה שבאותו זמנים האנשים היו עם תחתון, בלי בגדים. כלומר, בלי תחתונים. כן. עכשיו השאלה שלי, אם הוא קם בלילה, הוא הולך לעשות ידיים. נטילת ידיים. הוא צריך לברך או לא? למה? למה הוא הולך נטילת ידיים. לצורך מה? לצורך מה? למה אתה נוטל ידיים? בבוקר? לתפילה? לא, באמצע הלילה. אוקיי. אתה נוטל ידיים, אתה לא צריך לברך. נטילת ידיים אתה מברך בבוקר עם כל ברכות השחר. אם זה בלילה ואתה נוטל ידיים, יצאת מהשירותים ואתה רוצה לברך מהשירותים, אז אתה נוטל ידיים ואתה מברך את אשר יצר. כן. אבל עכשיו השאלה היא, מה קורה לגבי זה? אוקיי. אנחנו דיברנו בשיעור הקודם, אם אתם זוכרים, עניין שאסור לאדם לראות מה שליבו לא רואה את מה? את הערווה. אז לכן צריך אדם תמיד לשים את מה? את החגורה וכו'. היום, אין לנו היום את החגורות האלה, את האבנר. נכון, אבל מה כן יש לנו? יש לנו מכנסיים. השאלה אם מכנסיים צמודות, זה בסדר? האם אני חייב לשים חגורה היום? כשאני מתפלל. לא, אתה לא שימו חייב, לב. אם המכנסיים לא יורדות והן טובות בהליכה ולא יורדות. אז בואו נראה את ההלכה. בואו שימו לב רבותיי, המלבושים בתפילת 18. אני כאן בקצרה ממש אומר את הדברים, למה? כי המלבושים שהיו פעם זה לא המלבושים שיש היום. אוקיי, אז שימו לב. אז הוא אומר, כיוון שמלבושיו של האדם מהווים חלק מכבודו וחשיבותו, כלשון הגמרא בשבת, מנה מכובדתה. כלומר, הבגדים שלך, כן, הם שמכבדים את האדם. הרי שכחלק מההכנה והעמידה לתפילה, יש חשיבות כיצד האדם לבוש בתפילתו. ולכן מוריי ורבותיי, אני אקדים לכם. היסוד של ההלכה הזאת, מהו המנהג היום? האם נהוג לי לעמוד לפני אנשים מחושבים וחשובים בצורה כזאת או אחרת? יש מקומות שאם אתה לא תבוא עם חליפה ועניבה וכובע וכולי, אתה לא יכול לעמוד לפני מלך, אתה לא יכול לעמוד לפני אדם. אני אתן לכם סתם דוגמה חבר'ה, אני לא יודע כמה אתם זוכרים, אבל עשו זובור ככה רציני לנשיא של אוקראינה שבא לפני טראמפ, ואז עומד לא פחות ולא יותר הסגן שלו ואומר לו, אתה לא מתבייש לבוא עם חולצה ועם בגדים כאילו של צבא, לעמוד עם חולצה לפני הנשיא שלנו? למה אתה לא בא עם חליפה? אתם זוכרים את זה? אתם זוכרים? אז מסכן הוא אמר, תראה, אז הוא אמר לו, תראה, אני הולך כל הזמן עם חליפות ואני ודאי לכבודו, אלא בגלל המלחמה, נכון? אז הוא אמר את זה. למה אני מספר את זה? כי אתם יכולים לראות שיש אנשים שמקפידים, פעם אנשים היו הולכים ברחוב, לכולם היה כובע, כמו של החרדים היום, אנשים היו הולכים עם כובעים, למה? כי מי לא הולכים עם כובע? זה רק אנשים עניים, בדיוק. אז היום זה שונה, נכון? אז עכשיו, למה אני אומר את זה רבותיי? כי יש הרבה מאוד הלכות, אני לא אכנס לזה עכשיו, יש הרבה מאוד הלכות. אם אדם למשל, רגיל, אוקיי, בואו נראה, אם אדם לדוגמה, מוריי ורבותיי, כן, רגיל להתפלל, ללכת לפני אנשים, רק עם סנדלים, בלי גרביים, אוקיי, או רק עם סנדלים, מכנסיים קצר וכדומה. אני לא מדבר על חזן, ואני לא מדבר על מי שעולה לתורה. בזה כן צריך אדם להתלבש בכבוד. אבל אדם שבא להתפלל, יש מקומות בקיבוצים שמתפללים מכנסיים קצר, מתפללים רק עם גרביים וכו', כי הם ככה הם, לא משנה לפני הם יעמדו, ככה הם נוהגים. אז הכל לפי מנהג המקום. אתה תעצור אותי בערך איזה 10 דקות לפני. בדיוק 10 דקות עכשיו? לא, יש עוד זמן. אוקיי. אז בואו נמשיך מוריי ורבותיי. שימו לב מה הגמרא אומרת במסכת שבת בדף י' עמוד א'. אומרת הגמרא, רבא ברב הונא, רמי פוזמקי ומצלה, ואמר יקרון לקראת אלוקיך ישראל. כלומר, רבא
כשרצה להתפלל, הוא היה לובש גרביים מיוחדות, רמי פוזמק, פוזמק זה גרביים מיוחדות, ואז היה מתפלל. ולמה? אומר, אני צריך לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, לא בגרביים רגילות. היה לו גרביים מיוחדות לתפילה. אוקיי, כן, יכול להיות. רבא, שימו לב, רבותיי, הגמרא מביא כמה דוגמאות. רבא, אני חייב לרוץ, חבר'ה. רבא, שדי גלימה ופחר ידה ומצלה. רבא לעומת זאת, היה בדיוק ההפך. הייתה לו גלימה מהודרת, היה מסיר את הגלימה המהודרת שלו. והיה פוחר את אצבעותיו, כאילו מצמיד אותם ככה, ועומד להתפלל. בדיוק הפוך, למה? אמר כעבדה קמא דמרא. כמו עבד שעומד לפני אדונו, לפני רבו. ככה אומר. כלומר, זה בדיוק הפוך, אני לפני השם, אני צריך למסור כל הענווה, לא בידור. אמר רב אשי, אומר, אני חזינה לרב כהנא, אני התבוננתי ברב כהנא, רב אשי התבונן תמיד ברבותיו, כדי לראות מה הם נוהגים. אז הוא אמר, כי איכא צערה בעלמא, כשיש באמת צער בעולם, והיה צריך לעמוד מורו ורבו להתפלל, מה היה עושה? אומר, אז שדי גלימי ופחר ידו ומצלה, אז היה עושה בדיוק כמו רבא, שהיה מוריד את האדרת שלו, והיה פוחר את אצבעותיו כמו אבילות, זה בצד אבילות, היו עושים נוהגה מצד הצער, ואמר כעבדה קמא דמרא, אבל כי איכא שלמה, כאשר היה שלום בעולם, אז הוא כן היה מתלבש, הוא מתעטף, לביש, הוא מתכסה, הוא מתעטף ומצלה, ואז היה מתפלל, שאמר יקרא נקראת אלוקיך ישראל. אז אנחנו ראינו שיש... מרדכי היהודי, שמה? כשהיה בשער המלך, אולי בגלל הצער, הוא שם את השק ואת הזה. אוקיי, שם אמנם זה לא לתפילה, אבל בהחלט, במקום שיש צער, אדם לובש, כן, לא בהידור, אין שום ספק. שימו לב בסימן 10, אומר השולחן ערוך, באורח חיים, בסימן צדיק א' על סעיף A, לא יעמוד באבדונתו. אנחנו נדבר עוד מעט אחר כך, המושג של אבדונה, הכוונה באזור, כן, של הזה, ולא בראש מגולה, ולא ברגליים מגולים. שולחן ערוך אומר, ככה אדם צריך מאוד להיזהר. אבל עם דרך אנשי המקום, שלא יעמדו לפני הגדולים, אלא בבתי רגליים. נראה ששוב פעם אומר, אבל זה באמת תלוי לפי מנהג מה? מנהג המקום, איך אנשים עומדים, כן, לפניהם. אבל אומר לכתחילה, עוד מעט אנחנו נראה שטוב לאדם, כן, להחמיר בדבר. שימו לב, מה אומר לנו המשנה ברורה? מה זה אבדונתו? זה אומר, הוא אזור, כן, החילול שמשימים בו מעות, ואיננו דרך כבוד לפני השם. כנראה שאנשים היו הולכים כמו איזה פאוץ' כזה עליהם, ששמו ישם את המסמכים שלהם והולכים עם זה. הוא אומר, כשאתה בא להתפלל, תוריד את זה מעליך. למה? כי זה שוב, אתה כאילו בא לאיזה מסחר, אתה כאילו זה בא לאיזה משהו לא מכובד. כן? לכן איזה דרך כבוד לעמוד כן לפני השם יתברך. וכן אומר, אין נכון להתפלל בקפיטין ובגד התחתון, בשלף פרק, תאמין לי שאני לא יודע אפילו מה השמות האלה, איזה סוג לבוש זה, אבל כנראה זה היה סוג שלהם, מה היו, כיצד מתפללים. אוקיי, שימו לב מה אומר, זה אני יודע, זה קפוטה זה קבוע, זה פשוט, קפוט זה, כן, אבל איזה בדיוק בגדים, איזה, לא יודע, שימו לב מה אומר בסעיף י"ב, אומר מגולה, ובזמננו צריך לשים בעת התפילה כובע בראשו, כדרך שהולך ברחוב, כי בזמנם, היו הולכים כולם עם כובע, ולא בכובע הקטן שתחת הכובע, לא, כי אין דרך לעמוד כן לפני אנשים חשובים, וכל שכן של שלף מצקו, מה צריך כובע מכובד, ואין להתפלל בבתי שוקיים של פשטן וכו' וכו'. כל הדברים האלה בגלל שכך זה היה בעצם מנהגם. אני פעם בארצות הברית, כן, כשאני הגעתי, אין מה לעשות, אני עם חליפה, אין דבר כזה להיכנס לשבת, בלי חליפה ועניבה וזה והכל, אין דבר כזה, אתה תראה מאוד מוזר, אוקיי? ואף על פי כן בא אליי מישהו ואמר לי, איפה הכובע שלך? אחד בא אליי, אומר לי, ואיפה הכובע? כן, שאל אותי, איפה הכובע? אז אמרתי לו, אין חובה בהלכה, לא. אומר לי, חבש כובע ישועה בראשו, כן, מי שמכיר את זה, ואל זמירות, כן, אז אמרתי לו, כן, אבל למרות זאת, יש הלכה בשולחן ערוך, הכל לפי מנהג המקום. באמת, אם אתה מרגיש שככה, ובאמת שהייתי בשיקגו, הלכתי עם כובע כמו שבתות, הלכתי עם כובע, כן, בשבתות, הלכתי עם כובע, למה? כדי לא להיראות מה? שונה בין הציבור. אם אתה מרגיש שאתה פוגע במישהו, אני זוכר שהיה פעם ישראלי שהיה בא עם חולצה ככה בלי חליפה,
ובאו אליי ואמרו לי, תשמע, דבר איתו, אם הוא צריך עזרה, אנחנו נקרא לו חליפה. עד כדי כך. הם רואים בזה לכאורה פגיעה, כן, במקום, בדבר הזה, כן? לכן ששוב פעם, כי לא כל מנהג המקום, ושימו לב מה אומר בעמוד הבא, כן, ומחיה אברהם, כן, מחיה אדם, דלאל משמע, דאפילו בבתי שוקיים של צמר לבד, גם כן אין נכון, והכל תלוי לפי מנהג המקומות. אוקיי, בסדר. בכל אופן, איזה דבר כן חשוב לראות, אני ממשיך הלאה לפני סעיף 12, הגמרא בברכות בפרק השלישי אומרת, שיש לאדם להקפיד בשעת תפילה שלא יהיה ליבו רואה את הערווה. כבר היה לנו כמעט פרק שלם בדבר הזה. לכן אני כאן, בקצרה אני קורא את זה הגרטל, כן, בדיוק. זאת אומרת בעצם כאן, למה? הרי לכאורה זה רק מנהג, זה רק החמרה. אם יש לך חגורה שלך, ויש לך מכנס צמוד, אתה לא צריך את זה. אבל אף על פי כן, אנחנו נראה עוד מעט, שאפילו פה בשולחן ערוך אומר, במשנה ברורה, שאם אתה רואה שהאבא אפילו מקפיד על הבן שלו, למה אתה שם את זה? וזה לא מנהגנו, צריך לכבד את אבא ולא לשים. אוקיי? בואו נראה את זה בהמשך. אוקיי, אומר לנו שולחן ערוך באורח חיים, בסימן צדיק א' סעיף ב', צריך לאזור בשעת התפילה, האזור. אוקיי? לשים כמו מה שנקרא חגורה למעלה. אפילו יש לו אבנט. עוד נראה מה זה אבנט. אבנט זה מכנסיים. פה זה המשמעות של אבנט, פה זה מכנסיים. שאין ליבו רואה את הערווה. למה? משום היכון לקראת אלוקיך ישראל. אבל שאר ברכות מותר לברך בלא חגורה. מדברים רק על התפילה בלבד. שמאחר שיש לו מכנסיים. וכן הגה אומר ואין ליבו רואה את הערווה. ולכן אומר המשנה ברורה, צריך, כלומר בדיעבד. אם אדם מתפלל בלא אזור, יצא ידי חובה. אם אדם מתפלל בלי החגורה, יצא ידי חובה. ויש אומרים עוד דווקא מי שרגיל כל היום בחגורה, אבל מי שהולך כל היום בלי חגורה, גם בשעת התפילה בוודאי אינו צריך. שוב מה מנהגו, אם מנהגו הוא לא הולך עם חגורה, הוא לא צריך חגורה. אבל אומר בכל אופן, מידת חסידות צריך גם כן בהי גוונה. מה זה אבנט? רצה לומר אבנט של מכנסיים שמפסיק ליבו לערווה. שאר הברכות, כלומר זאת אומרת לעניין קריאת שמע, אין בזה עניין שלא שייך הפסוק ייכון לקראת אלוקיך ישראל. ייכון לקראת אלוקיך ישראל הוא שייך רק לתפילה בלבד. לתפילה אדם צריך להקפיד בדבר. אבל קריאת שמע או שאר לימוד תורה, אין צורך להקפיד. מכנסיים, וכן הם היו בגדיו מונחים, דבוקים ממש על הבטן, זה נחשב כמפסיקים למה? לדבר הערווה. מה שאמר לפני כן יוסי, שבאמת אדם שיש לו מכנסיים והם מהודקים עליו, אפילו לא צריך חגורה. אם הם מהודקים, זה נחשב שזה מפסיק בין מה? בין הלב לבין הערווה. וכן אותו דבר גם בפסקי תשובות, אני לא אקרא את זה כי זה באמת חוזר על הכל. חשוב לי שתסתכלו בעמוד הבא בסעיף 15 בילקוט יוסף. שימו לב מה אומר לנו בילקוט יוסף. הוא אומר, אף על פי שטוב ונכון לחגור חגורה קודם שהתפלל תפילת 18, טוב ונכון. משום היכון לקראת אלוקיך ישראל, מכל מקום. כיום סומכים על המכנסיים המהודקות, או על הגומי שבתוך המכנסיים התחתון. מה זה הכוונה? תחתונים, תחתונים שלנו, כולם הרי יש לך עוד אחד ועוד אחד. ובפרט שיש אומרים, במי שהולך כל היום בלי חגורה, כן, גם בשעת התפילה אינו צריך לחגור, כמו שראינו לפני כן בשולחן ערוך. ובין, שימו לב מה אומר פה ילקוט יוסף, ובין שהתחיל לחקור את הגרטל בתפילה, והאב מתבייש מזה שלועגים לו שבנו נעשה משונה. אתה יודע, יש כאלה שמים כאלה משהו ככה גדול, יש כאלה שמים גרטל אפילו רגיל של החזה, וכנראה שאולי לא מכיר את זה. וכגון שהוא מעדות המזרח, שכל גדולי הספרדים לא היו עושים כן, לא היו הולכים עם גרטל, יש לחוש בזה משום מורא אב, אם יש בדבר ביזיון לאב, ולכן נכון שישמע לאביו, ולא ישים את הגרטל. כן, כבודו. חסידות ברסלב זה חסידות של ספרדים היום. היום כולם. חסידי ברסלב ששמים את זה. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד ספרדים, גם כן שהם חסידי חב"ד. הרבה מאוד. אתה יודע שבמרוקו, חסידי חב"ד, הרבה מאוד אפילו חלקי מהתפילה וחלק מהדברים, הם שינו בהלכות וכולי, בנושא, אני יודע שהייתה מלחמה גדולה מאוד בנושא של הבשר והכשר הבשר וכל מיני דברים האלה. כן, היו דברים. אז אני יודע שהיום כבר אתה רואה חסידויות כבר נמצאות ברוב העדות. בכל אופן צריך לשמוע למה שהרב עובדיה יוסף פה. וכן אומר אותו דבר לגבי חייל שנושא נשק, שוב פעם הרי דיברנו זה כמו איזה משהו שלא מתאים,
10 דקות. חייל שנושא נשק, אותו דבר מן הראוי שקודם שייכנס לבית הכנסת יכסה את נשקו תחת בגדיו. כלומר, אם יש לך אקדח, תשים את החולצה מעליו, אוקיי? או שיסיר את הנשק וישים אותו לידו בארון. אבל אם אי אפשר, כן, כי הוא רובה גדול, והחייל צריך לשאת את נשקו, הוא לא יכול להניח אותו שחלילה אולי זה יגנב לו משהו, מותר לו להתפלל כשנשקו עליו. זה בשביל החיילים, גם בצבא, בכל מקום. מותר למי שהוא חולה או אנוס להתפלל אפילו עם פיג'מה, אוקיי? ובלבד שזרועותיו יהיו מכוסות. אבל אם זה לא, אין אונס, אין ראוי להתפלל עם פיג'מה. למה? כי זה לבוש לילה, לכן מבחינת הכבוד של התפילה, כן? אף אדם לא הולך לקבל איזה מלך עם פיג'מה, אוקיי? מי שאינו חש בטוב, מותר לו להתפלל עם נעלי בית לרגליו, נעלי בית, לא חייב דווקא נעליים. ואין צריך שינעל את מנעליו קודם התפילה. וכאן אנחנו רואים שחשוב מאוד שצריך להיות מנעלים לרגליו של אדם. אין ראוי להתפלל תפילת 18 כשהוא יחף, ובפרט כשהוא בלי גרביים. דרך אגב, זה גם עניין של אבילות, אז לכן שלא, אדם יעשה זאת. ולכתחילה ינעל את מנעליו קודם התפילה, ואם הדבר קשה לו מאיזה אונס, נניח יש לו איזה פצע או משהו ברגל, הוא לא יכול לנעול את הנעליים שלו, אז רשאי להתפלל מנעלי בית. וכן אותו דבר, מה שנוהגים אנחנו היום בתשעה באב יום הכיפורים, אנחנו מתפלל כמובן עם נעלי בית. תפילה בדרך, ברכב וברכבת. גם זה נושא שדיברנו עליו הרבה מאוד. אני ממש ברשותכם, אני אקרא חלק מהדברים, רק מפני שזה קצת חזר על ההלכות האלה, כי אנחנו הקדשנו לזה המון זמן לפני כן. אומרת הגמרא במסכת ברכות, תנו רבנן, היה רוכב על החמור והגיע הזמן תפילה, אם יש לו מי שיאחז לו את החמור וישמור על החמור, אז ירד ויתפלל, ואם לאו, אז אפילו יכול להמשיך לשבת במקומו על החמור, ויתפלל על החמור. ורבי אומר, בין כך ובין כך, לא חייב אפילו להתאמץ. לא משנה אם יש לך מישהו שישמור על החמור או לא, אתה יכול להמשיך לרכב על החמור ולהתפלל. למה? לפי שאין דעתו מיושבת עליו. הוא מפחד שיגניבו לו, הראש שלו לא יהיה טרוד, יהיה טרוד יותר מדי, כן, אם הוא, כן, יחשוב כל הזמן אם יקחו לו את החמור או לא. אמר רבא ויתמר רבי יהושע בן לוי, הלכה כרבי, ואכן באמת אדם לא צריך להגיע למצב שיהיה לו טרדה. לכן אם אתה ראוי ואתה יכול לשבת בכוונה, גם כשאתה על החמור והחמור ממשיך הלאה, תתפלל ככה. וכן אומרת הגמרא, אבו עדי שמואל ולוי, כי הבו באו למפק לאורחה, כשהיו צריכים לצאת למסחר, והיו צריכים לצאת, ויודעים שלא יהיה להם אפשרות להתפלל בדרך, הבו מקדמי ומצלמי, היו ממש מקדימים, כן, ומתפללים אפילו ממש בתחילת היום. וכי הווה מטה זמן קריאת שמע, היו קוראים קריאת שמע, אבל תפילה היו מקדימים אותה. מה אתם מבינים מפה? שהיו מקדימים תפילה אפילו לקריאת שמע. ואת הגמרא כמן, אומרת כמו אותו תנא שכתוב, השכים לצאת לדרך, מביאים לו שופר ותוקע, לעולב ומנענע, זה דברים שלמדנו גם בגמרא בשבת. כן, מגילה וקורא בה, כשמגיע הזמן קריאת שמע קורא, השכים לשבת בקרון או בספינה מתפלל, כשיגיע הזמן קריאת שמע קורא. רבי שמעון בן אלעזר אומר, בין כך ובין כך קורא קריאת שמע ומתפלל, לא צריך, יכול להמשיך וזה, ויותר חשוב כדי שיסמוך גאולה לתפילה. אז כן, כן, הכל. ולכן אנחנו נראה, בוא נעבור להלכה שהכי ברורה לנו היום. כן, אני אומר לך דוגמה פשוטה, אתה היום טס במטוס, אוקיי? כן, עד כדי כך שאנחנו נראה בהלכה, גם בשעי ישראל, אנחנו נראה שאולי, כבודה מה, תסתכלו בעמוד 271, אני אקרא את ההלכות האחרונות, ואני אשתדל אולי בתחילת השיעור הבא, כי הזמן שלנו קצר. אומר לנו, אלה האחרונים של האחרונים, כי זה ממש עומדים עליהם. אחרוני האחרונים, שימו לב מה כתבו לנו. בשו"ת איגרות משה, אומר, והמתפלל מיושב באווירון, אינו צריך לחזור ולהתפלל, ואפילו לכתחילה. אם קשה לו עמידה באווירון ויהיה טרוד בשביל זה, הוא יכול לשבת ולהתפלל. ורק מתי שיש לו קריאה, הוא יכול לעמוד ולקרוא ולשבת. אוקיי? שימו לב, מה אומר בכלל, כן, הרב שלמה זלמן אוירבך ב-22. אומר, המתפלל במטוס, בשעת הטיסה יתפלל תפילת 18 בישיבה על מקומו, ולא בעמידה. אומר, טעות מה שהאחרים שעומדים אפילו. אני גם הייתי כל הזמן עומד, פעם היינו עושים עניינים באל על, אבל אם אתה טס בחברות זרות, אנשים כועסים, הצוות כועס, וזה גורם לחילול השם. לכן לא בעמידה במעברים, כדי שיופרע שם על ידי העוברים ושבים.
ומכל מקום לא הייתה דעת רבנו נוחה, הוא אומר הרב, מעריכת מניינים לתפילה בשעת הטיסה. הוא אומר דעתו לא נוחה, כי הדבר מפריע לשאר האנשים הנמצאים שם, ולכן צריך זהירות. אז אני אומר לכם, למשל, כמה פעמים התפללתי במחלקת עסקים או בזה, למה? כי שם באמת היה הציבור שיכל להתפלל, לא מפריע לכל האנשים במטוס, אפשרי. אבל אם זה גורם לטרדה, יותר טוב שחס וחלילה לא לגרום לכך. ובזה אני... בדיוק, אדם שאנחנו מסיים המעבר לאחרים, זאת אותו עניין. ובזה אני מסיים בסעיף 23, אומר הגאון רבי שלמה ואזנר, גם כן אחד מגדולי הפוסקים האחרונים, נשאלתי באשר לסדרי תפילה במהלך הטיסות. יש להימנע מלהתפלל בהתקהלות, ועדיף להתפלל בקבוצות קטנות במקומות הישיבה, בתנאי שבמקום לא יגילו ערווה. כלומר, אם יש לפניך איזו אישה שלא לבושה, אז תלך למקום אחר שאישה כן לבושה ותתפלל שמה. וכן הדבר לגבי תפילת 18, אם קיימת אפשרות לעמוד צמוד למושב שלך ולא במעברים ולהתפלל, אז זה מוטב. אבל אם לא קיימת אפשרות כזאת מחמת המקום מצר או הפרעה ליושבי המושב האחרים, ניתן להתפלל תפילת 18 בישיבה במקומו, ולא בהתקהלות או במעברים. בכל אופן, אם באדם באמצע התפילה הוא עומד באמצע המטוס ופתאום מדליקים הזה שצריך לשבת ולשים את החגורות, אם נדלק השילוט אומר צריך מיד לחזור חזרה, להתיישב במקום ולהמשיך את התפילה שלך שמה ולחזק את החגורות. עד כאן, ברוך אדוני לעולם.